אז אני רוצה להסביר משהו פשוט. בעיקרון שבאדם נמצא בפחד או בחרדה, אז יש את אלה שבורחים לקחת כדור, לוקחים כדורים, ויש בן אדם, נגיד שהם מפסיק לקחת כדורים, אומר אני יותר לא לוקח כדורים, אני מבחינתי יש חרדה, אני לא עושה כלום. עכשיו, משל למה הדבר דומה? לבן אדם שמרביצים לו, הוא פעם היה בורח, ועכשיו הוא אומר, אוקיי, אם מרביצים לי לא בורח. עכשיו, אם מרביצים לך ואתה לא בורח, זה לא אומר שהפסיקו להרביץ לך. זה לא אומר כלום, זאת אומרת, לא בורח. אבל הפסיקו להרביץ לך. עכשיו, מה שבעצם אני מנסה לומר, שהמהות של לעלות על המנגל, זה לא שכשבא לך חרדה, תברח. המהות של זה שכשבא לך חרדה, תבדוק מה האמת שמאחורי החרדה. זה לא מספיק שאם אתה פתאום מרגיש חרדה, אז אתה אומר לעצמך, טוב, בוא לא נברח. הרעיון זה ברגע שאתה מרגיש לחץ, למה לא כחרדה, לחץ, כעס, חרדה, פחד, לא יודע מה, משהו, אל תברח ממנו, אבל לא במובן של טוב, בוא נראה מה יקרה, אלא במובן של בוא נברר מה האמת שיש מאחורה. מה זה אומר לברר? אתה מבין את ההבדל? אני מבין, אני לא מסכים. מה אתה חושב? אני חושב שבשעת... בשעת תהליך לעלות על המנגל, כמו שאתה קורא לזה, להתמודדות הזאת, שאתה בא להתמודד איתה, קשה מאוד לראות פתאום באותו תהליך, להגיד סטופ, חכה, אני אפרוט מה קרה, בוא נראה מה השכל שבזה. הרגע שאתה בתוך סיטואציה מסוימת, קשה לך מאוד לפרוט את הדברים. אתה בתוך המערבולת של עצמך. זה מה שאני הבנתי לנכון. קשה, להם. קשה, כי אין לבן אדם את המיומנות. אין לו. כל דבר שיש לך את המיומנות, זה כבר לא קשה. אבל לפי דעתי, אם הוא היה מתאמן לפני כן לפרוט דברים, ברגע שבא המנגל והמערבולת הזאת, יהיה לו יותר קל לעבור אותה. לא בהכרח שהוא יכול לעבור אותה ב-100%. אבל זה לא סותר את מה שאני אמרתי. מה שאני בא להגיד, שזה לא אותו בן אדם ספציפי, הוא ברגע, לפחות ברמה המוצהרת, הוא ברגע שיש לו חרדה, אז הוא לא עושה כלום. אבל אני אומר שיש מעבר לזה עוד משהו. שמעבר לא לעשות כלום, זה לנסות להבין את זה. כי אם אתה רוצה לסיים עם זה, נגיד שאתה עולה על המנגל, עכשיו, מה המטרה בזה? סתם לסבול, סתם שמשיכו להרביץ לך. אם אתה רוצה לסיים את המהלך, אתה צריך לחקור את למה אני בפחד, מה האמת, מה יש מאחורה. לא נכון. חלק מהאנשים שזה אומר, יש לי חרדה, אני לא יודע למה. לא יודע למה. אני יודע למה, מה זה עזר לי בזמן הזה, לא עזר לי. אתה לא בדקת, אבל מה האמת שיש מאחורה? אני רגע רוצה להסביר מה הכוונה לבדוק מה האמת. רגע שיש לך פחד, אז עוד פעם יש בן אדם שאומר, לא יודע ממה הפחד, בוא נחכה נראה מה יהיה. שגם זה סוג של התבוננות, אבל זה התבוננות איטית. התבוננות יותר מהירה, זה אומר שיש לך פחד, לבדוק אוקיי, ממה אני בפחד, מה האמת, והאם באמת זה באמת ככה. האם באמת באופן מוחלט זה ככה. לגבי שורש הפחד, מה לא עוזר? אתה הבנת מה אמרתי? לגמרי. מה הבנת? נניח מישהו מפחד בפיטורים, בנטישה, בעיכוב, אז אתה שואל, יש סיכוי באמת שיפטרו אותי? נכון, יש סיכוי. כמה? 100%? לא 100%, 90%. זה עוזר לך? לא, אתה עדיין מפחד. כי עוד לא הבנת, למה אתה מפחד? אתה לא מפחד כי יפטרו אותך. אתה מפחד כי יש לך מחשבה שאומרת, אני חייב שלא יפטרו אותי. אני חייב שיהיה לי כסף, אני חייב זה וזה. בגלל זה אתה מפחד, אני בכלל לא מפחד שיפטרו אותך. בסדר, זה עדיין לא קודם כל תזהי, אני מפחד לא כדי שלא יפטרו אותי. כי אני לא רוצה ש... נכון, ועכשיו אתה צריך לשאול את עצמך, האם באמת, למה אני לא רוצה שיפטרו אותי? כי אני חושב שיותר טוב שלא יפטרו אותי. עכשיו אתה שואל שאלה, האם אני בטוח ב-100% שיותר טוב שלא יפטרו אותי? לא, לא ב-100%. אז ככל, אוקיי, וכמה אחוז אני בטוח שזה טוב שלא יפטרו אותי? 80%. יפה, האם באמת זה 80% מחויב, אבסולוטי, טוטלי, 80%? זה כבר... יפה, יפה, זה החשבונאות הזאת, החשבונאות הזאת, אם אתה יושב עם עצמך, אתה בחרדה שלא יפטרו אותך, ואתה תיכנס ואתה תראה את האמת, אני לא מפחד שיפטרו אותי, אני מפחד בגלל שיש לי מחשבה שאומרת מחויב שלא יפטרו אותי, אבל האם באמת זה מחויב שלא יפטרו אותי? מי אמר בכלל שיכולים לפטר אותי? מה זה בכלל פיטורים? ומה יקרה אם לא יהיה לי כסף? ומה פה ומה שם? אם אתה נכנס לזה לעומק, אתה מגיע למצב שאתה אומר, לא אכפת לי שיפטרו אותי. שתגיד לא אכפני שפטרו אותי, אבל אתה לא תרגיש את זה, אבל אנחנו כבר יודעים שזה לא עובד, נכון? אם זה עבד. אז אם זה עבד, זו השאלה.
אנחנו מדברים על מצב שיש לך חרדה, לא, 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 תעצור, תעצור, אנחנו מדברים על מצב שיש לך חרדה, רגע, תעצור, רגע, תעצור. אנחנו מדברים על מצב שיש לך חרדה, ואתה מנסה להגיד לעצמך מה שיהיה, יהיה לא אכפת לי, וזה לא עובד לך. אז מה עושה? כי אתה רק מאמין שלא אכפת לך מה שיהיה, אבל בלב שלך אתה מרגיש מאוד אכפת לי מה יהיה. אז איך מתמודדים עם זה? אז אני אומר לך שאתה מתחיל לברר למה אני בחרדה, מה האמת. עכשיו אני אומר לכם שלפעמים בן אדם יותר מפחד מלברר מה האמת שמאחורי הפחד שלו ושאר הפחד שלו. בן אדם נמצא בחרדה, נגיד אותו X שדיברנו עליו, הוא נמצא בחרדה, אז בואו תברר מה האמת מאחורי החרדה. הוא אומר, לא, לא, לא רוצה לדעת, לא, לא רוצה לבדוק למה אני בחרדה, אני מעדיף שיש חרדה, לא, לא לברוח לכדור, אבל לא רוצה לדעת מה החרדה. זה השלב הראשון שלו. סבבה, אני לא נגד. לא, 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 זה התקדמות, זה התקדמות, כל הכבוד. הוא מתבונן. אני אבל רק אומר שיש לבן אדם לפעמים פחד יותר גדול לדעת ממה הוא מפחד. להסתכל האמת בעיניים. כאילו להרגיש אותה, להרגיש, לראות בבעיה, הנה אני מפחד מזה, זה מה שמפחיד אותי. כן, אבל אני בא להגיד שלפעמים בן אדם נמצא בפחד ויש לו פחד לברר ממה הוא מפחד. רק מזה הוא נשאר בפחד. מה זאת אומרת? זאת אומרת שהוא מפחד ממשהו. הוא כל כך מפחד שאם הוא ידע שלמה הוא מפחד באמת, אז אולי כך הוא לא יפחד. אולי יקרה לו דבר יותר גרוע. הוא יותר גרוע, הוא מעדיף. את זה אני מכיר, בוא נשאר בזה. לפחות את החל הזה אני מכיר. עם זה אני יכול להתמודד או לא להתמודד, אבל אני לא נודע, אני מבטיח לי שאחר כך יהיה טוב. אני נכנס גם לסיפור הזה, אני מעדיף לא לדעת. ובסוף מתברר שגם הפחד הוא לא באמת קיים. זה הכי אבסורד, גם מזה הוא מפחד לדעת, כאילו שזה בכלל לא קיים. כי הוא מפחד מפחד או יותר גדול. לדעת שאתה ממש טיפש ברמות הכי מתוחכמות שיש בעולם. אני מה שאני בא להגיד, שמאחורי כל פחד, מה שאני בא להגיד שמאחורי כל פחד, יש מאחוריו פחד יותר גדול. היה אחד שאמר, עד שמגיעים לאחרון, היה אחד שאמר... מה זה אחר הרבות? לא, עד שמגיעים לפחד הכי גדול, ומאחוריו אין כלום. תגיע אליו. רגע, רגע, לא, אבל אני רגע רוצה להסביר משהו, אני רוצה להסביר משהו. בעיקרון, הפחד מגן עליך מפחד אחר יותר גדול. הפחד מגן עליך, הפחדים שיש לבן אדם, מגנים עליו מפחדים עוד יותר גדולים. זאת אומרת, הבעיה, לדוגמה, נגיד, יכול לפחד מלהרגיש בודד, אז בגלל שהוא מפחד להרגיש בודד, אז עכשיו הוא מפחד, נגיד, שמישהי תנטוש אותו. אתה יודע, למה הוא מפחד שמישהי תנטוש אותו? כי זה מגן עליו, או נגיד, זה מגן עליו מהפחד שהוא יהיה בודד. ולמה הוא מפחד להיות בודד? הוא מפחד להתמודד עם התחושה של ההשפלה. ולמה הוא מפחד להתמודד עם התחושה של ההשפלה? הוא מפחד להתמודד עם השנאה העצמית שתהיה לו לעצמו. זאת אומרת, הפחד הוא בכלל, הוא סוג של, יש מאחריו משהו יותר מפחיד בכלל, מאחורי הפחד. זאת אומרת, אם בנאדם נגיד, אמרו, לא, אתה מפחד להיות בודד? לא, דוגמה, אתה מפחד שתעזוב אותך? מפחד, למה אתה מפחד? הוא אומר, לא יודע, לא יודע, לא יודע, למה אני מפחד? עכשיו, הוא מפחד לגלות למה הוא מפחד. כי אם הוא יגלה למה הוא מפחד, זה לא יותר מפחיד. עכשיו, הוא נגיד מפחד שיפטרו אותו. למה אתה מפחד שיפטרו אותך? כי לא יהיה לי כסף. ולמה אתה מפחד שיהיה לך כסף? כי זה, ולמה זה וזה, לא יודע. מה לא יודע? אתה באמת לא יודע? או שאתה מפחד לדעת? לפעמים כשבן אדם מגיע למצב של למה, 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 מגיע לא יודע. לא יודע. מאחורי הלא יודע הזה, הלא יודע שומר עליך מהפחד, יש לך, אתה ועוד איך אתה יודע, אתה רק לא רוצה להוציא את זה בפה, כי אתה מפחד ממה שיעבור לך במוח. אם אני לא יודע, איך אני אמור לדעת? אם אין לך שום פחד, באותו מכת, ברגע אחד אתה יודע הכל. תקשיב, אני מסביר לך. האינפורמציה קיימת. הסיבה שאתה לא יודע אותה, זה כי אתה מפחד לדעת אותה. ולמה אתה מפחד לדעת אותה? אתה מפחד כל האינפורמציה. אבל רגע, מה שפחד זה, הכל ברור, אתה מפחד מפותר, למה? אם אתה מפחד להיות אני, אלהב, לא יודע מה... למה אתה מפחד מזה? למה? למה אתה מפחד מזה? ככה נמדות. ואתה חייב לפחד מזה? מה אני שאלתי? תענה למה שאני שאלתי, למה אתה אומר שככה לימדו אותך? הסיבה שאתה מפחד מפיתורים ושלא לך כסף, זה רק כי ככה לימדו אותך? כי
שאלתי, זה בעיניי זה טוב. תענה למה שאני שאלתי, רק כי ככה לימדו אותך. לא רק, גם. אז מה עוד? מה עוד? הרצון שלך. הרצון שלך, ולמה אתה רוצה... ולמה אתה רוצה שאני אשאיר? ולמה יש לך רצון כזה? יש לך רצון כזה? יש לך... ולמה יש לך רצון כזה? למה יש רצון כזה? למה באמת? עכשיו תגיד לי, אתה לא יודע, נכון? יודע למה. ולמה? ולמה אתה חווה חסרונות? למה אתה מבדיל בין יש להם? ולמה אתה מבדיל בין יש להם? בוא נקרא. אני לא יודע. אני מסביר לך, בסדר. עכשיו הוא לא יודע. אז למה הוא לא יודע? כי באמת הוא לא יודע. לא, מה שאני מנסה... יש לו אינפורמציה שלא באה לידי ביטוי. כן, כי הוא מפחד לדעת אותה. לא נכון, לא, זה סתם. אם הייתה לא, אז לא אומר. תגיד לי, מה, אתה לא נתקלת בבן אדם שהוא יודע משהו והוא לא אומר אותו מפחד? רגע, קרה פעם שראית מישהו שיש לו את האינפורמציה. הוא רוצה להגיד משהו ושותק מהפחד. אבל לא יודע. נכון. הוא מפחד מה יקרה אם יגלו שהוא לא יודע. זה לא המקרה שלי. אבל במקרה שלו... איך אתה יודע שזה המקרה שלך? אני לא מפחד לגלות... אולי אתה כל כך... באמת? כן. אולי אתה כל כך מפחד? מה יש לפחד לגלות? חסר מה לפחד? מילים לא הורגות. מה יש לפחד לגלות? זה לא מילים, זה מחשבות. זה מילים. מחשבות למה לדעתך אתה מבדיל בין שניהם? למה אני מבדיל בין שניהם? אנחנו כל הזמן בוחנים צורות. ולמה כל הזמן בוחנים צורות? ככה אנחנו בנויים. ולמה ככה אנחנו בנויים? לא יודע. באמת, לא יודע. אם הייתי יודע, הייתי אומר, מה יש לך? ככה אנחנו בנויים, זו התשובה. כן. אנחנו בנויים להבדיל צורות, מה לעשות? אוקיי, אני מספק אותך. זה לא מספק אותי, אבל לא יודע, אני מתקדם לבד, לחוש לבד משהו מאוד. אז מה שאני אומר זה כזה דבר. כל דבר בעולם, כל דבר בעולם נותן לך יתרון. עושה לך טוב כלשהו. גם שאתה מבדיל בין צורות או מה שזה לא יהיה, זה עושה לך טוב כלשהו. והסיבה שאתה מפחד לגלות למה אתה מבדיל בין צורות, זה בגלל שאתה מפחד לאבד את הטוב שנוצר לך מזה שאתה מבדיל בין צורות. אתה מבין מה אמרתי? לא. רגע, קודם כל ברמה השכלית. קודם כל, לא אכפת לי מה אתה חושב שאני חושב, אני אומר לך מה האמת. אני יודע, יש בן אדם, יש כלום, מכלום נוצר משהו, כי אני יש לי את הכי הראשון, בסדר? אני מסביר לך מה יש מאחורה, מה זה מה אני מניח? לא מניח כלום, מסביר לך מה קורה, יש קיר, קיר, זה המציאות. אני מסביר לך. כל דבר יש לו יתרון וחיסרון. עכשיו, זה שאתה מבדיל בין צורות, יש לזה יתרון מסוים עבורך. בטח. יפה. והסיבה שאתה מפחד לדעת למה אתה מבדיל בין הצורות, זה כי אתה מפחד לאבד את היתרונות האלה, כי אם אתה תדע למה אתה מבדיל בין הצורות, יכול להיות שזה ייתר או יהפוך לחסר משמעות את כל הצורות שאתה מבדיל ביניהן. אם אחרת אתה מבדיל בין צורות ולא להבדיל. זה נכון, אבל אני שואל אם אומרים למה הוא מבדיל, למה הוא מבדיל, כי אני אומר, למה הוא לא רוצה לדעת למה הוא תראה. תראו, בעיקרון, כל בן אדם שהוא נגיד מפחד ממשהו, ואז יושבים איתו, למה אתה מפחד מזה, למה אתה מפחד מזה, למה אתה מפחד מזה, הוא בסוף מגיע ללא מפחד מזה, לא אכפת לי, נכון? בדרך כלל, לא משנה איזה פחד תיקח, כדי למה אתה מפחד, למה, אז מה, אז מה, אז מה, למה, אז מה, הוא לא מפחד. מה שאני בא להגיד, שהסיבה שאתה מבדיל, עכשיו אתה מבדיל בין צורות, אתה לא יודע למה. אז אני מסביר לך למה. אני מסביר לך למה אתה לא יודע למה. מסיבה פשוטה. כי זה שאתה מבדיל בין צורות, זה נותן לך יתרונות, שאתה מת מפחד לאבד אותם, ואתה מפחד לדעת למה אתה מבדיל בין צורות, כי ללכת ללמה זה כאילו להגיד זה לא מחויב שאני אבדיל בין צורות. ואם לא מחויב שאתה מבדיל בין צורות, אז אתה כבר לא מבדיל בין צורות, אז איבדת את כל מה שהעבודה נותנת לך. אתה יודע זה מה שקורה? אני מסביר עוד פעם. אם אתה נגיד, אני אומר לך, למה אתה מפחד שהבית יהיה מלוכלך? שיהיה מלוכלך. ככל שאתה חוזר יותר פעמים על השאלה למה אתה מפחד שיהיה מלוכלך, אז מה אם יהיה מלוכלך? אתה בעצם מגיע למצב שלא אכפת לך שיהיה מלוכלך. שאתה אומר, טוב, לא אכפת לי, יאללה, מלוכלך או מלוכלך, לא אכפת לי. עכשיו, מה פספסת? את הטוב שיוצא לך מזה שהוא לא יהיה מלוכלך. רגע, אני מסביר משהו פשוט. יש פה גם איזה סוג של לוק ופרדוקס. אני מסביר לך משהו פשוט, הסיבה שאתה מבדיל בין יש להם. מה? לא אינפורמציה שחבויה אצלו. אני אומר לך שהיא חבויה אצלו כרגע. אני אומר לך שיושב מולי עכשיו אלוהים בתוך גוף של בן אדם. אתה אומר לי לא חבויה אצלו. חי את זה.
שמעת פעם על אחד שקראו לאלוהים? אתה פגשת אותו פעם? הוא רק מתחזה, הוא שתול. אני אומר לך, אם הוא רוצה הוא יכול לגרום לשמש לזרוח עכשיו. מה אתה, אני מדבר איתך ב-100%. מה? אני מדבר איתך ברצינות, מה זה לא חבויה? הוא אלוהים בכבודו ובעצמו יושב פה רק השתגע, משחק משחק כאילו הוא מבולבל, כאילו מה, אני אלוהים? איזה אלוהים? הוא מפחד שפטרו אותי. בוא נהיה קצת יותר מוקרטי, כרגע הוא בדיוק אלוהים וחצי, אבל הוא לא זוכר את האינפורמציה. אז יש לו את האינפורמציה, אני טוען שיש לו אותה. הוא אומר, אני עד לכאן יכול להגיד את מה שאני אומר. למה הדבר דומה? נגיד לדוגמה, נגיד שאתה חוטפים אותך, נגיד בשבי, אתה נופל בשבי, ואז מתעללים בך כשאתה מוציא את האינפורמציה, אז לפעמים אתה שורף את האינפורמציה. אבל אתה מת, לא מת. רגע, לא, רגע, אבל לפעמים, שנייה, אבל לפעמים האינפורמציה הייתה בתוכך, רק הדחקת אותה. ואז עושים לך תרגילים מסוימים שאתה פתאום מתחיל להיזכר בדברים שלא ידעת שאתה יודע אותם. לא קרה מצב שהיית באיזו סיטואציה שפתאום גילית שאתה יודע לעשות דברים שלא חשבת שאתה יודע לעשות אותם? נכון. איך, אבל לא ידעת. אבל הייתה לה הדחקה מרצון, אבל פה מרצון רוצה להגיד אלו. יש הדחקה מרצון, אני אתן לכם גם את הסיבה, זה יותר פשוט ממה שזה נדמה, זה מאוד פשוט. אם הוא ייכנס דוח לתוך, אם אתה תיכנס דוח לתוך השאלה למה אני מבדיל בין אש לאן, זה יגרום לך לא להבדיל בין אש לאן. והדבר שאתה מפחד יותר מכל זה לא להבדיל בין אש לאן. אתה יודע למה? מה הדבר שיקרה אם לא תבדיל בין אש לאן? לא תהיה קיים. זה איום משאין יותר גדול ממנו. זה כאילו משמיד אותך ב-100%. לא ב-99, לא גורם לך לרצות להתאבד, מחסל אותך. אין דבר, אין נזק יותר גדול שאפשר לגרום לאגו שלך יותר מאשר להגיד לו, לא קיים יותר. אני מסביר לך משהו פשוט, אני מסביר לך, אני אומר לך את זה מניסיון שלי, אני אומר לך. הסיבה שאתה מבדיל בין יש להם, מה? ואתה הצלחת לחמוד את זה, מה שאני לא מצליח. כי אני הגעתי למצב שכבר לא פחדתי לאבד את הישות שלי, כי עשתה לי כל כך רע שכבר לא פחדתי להיפטר ממנה. למה אתה חושב שאני מפחד מזה? אתה לא מפחד מזה? אולי בתת מודע, לא במודע. אז בסדר, בתת מודע. אחד הסיבות, אני אספר לך עוד משהו, הסיבה שבן אדם מפחד להיות בודד, הסיבה שבן אדם מפחד שלא יהיה לו כסף וכל הסיפורים, זה הוא מפחד להגיע למצב של שנאה עצמית שתגרום לו לרצות לא להיות קיים. בסוף, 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 כל הפחדים מתנקזים לא לפחד מוות. כל הפחדים מתנקזים, לא, כל הפחדים מתנקזים לפחד מוות של התודעה. יש שני סוגי פחד מוות. יש פחד מוות, מפחד למות, שלא רידו לי את הראש. יש פחד מוות, לא מפחד למות, מפחד להגיע למצב שלא יהיה אופציה אפילו שאני אהיה קיים. כי בן אדם שמת, הוא אף פעם לא בטוח שהוא מת. זאת אומרת, אף אחד לא בטוח שאם הוא מת זה נגמר. מרבים אולי אני משיך הלאה. נגיד שאתה חולם חלום, ואתה מתעורר, אז מה זה נגמר? אתה מתעורר, אתה ממשיך בחלום אחר. הוא מת, תתחיל אחד חדש. אם אתה פה תמות, מתחיל חלום חדש שם. יש לך רבי נחמן משפט שהוא אומר שבן אדם, לפני שהוא מגיע למשפט, כאילו שאחרי שבן אדם מת, עושה לו משפט של גיהנום וגן עדן. רבי נחמן אמר, אבל לפני שהוא מגיע לגיהנום וגן עדן, יש דבר שנקרא עולם התוהו. מה זה עולם התוהו? עולם של הבנה, לא? אבל מה זה עולם התוהו? עולם התוהו זה השלב שבו אתה מת ואתה חושב שאתה חי. זה סיפור שלם שכאילו בן אדם נכנס לזה תרדמה כזאת, שהוא כאילו מת, אבל הוא נכנס לזה שינה עמוקה, שעכשיו הוא... הרי תכלס, אם נגיד לדוגמה, אתה ישן, אתה יכול לחלום הכל, גם בלי ידיים אתה יכול לחלום שיש לך ידיים, גם אם אתה קשור בזיקים אתה יכול לחלום שאתה רץ. עכשיו אם נגיד מנטרלים לך את כל החושים ברמת הדמיון, אתה יכול בעקרון דמיין הכל ברמה, כי בחלום אתה מדמיין בלי שזה קיים לצורך העניין, למרות שיש כאלה שגידו אתה מדמיין כמו החובד. בסדר, אבל זה לא מחויב, אה? מדמיין כמו עובד? לא, יש כאלה שגידו אתה מדמיין כי המוח שלך עובד, אבל אם המוח לא עובד אתה לא יכול לדמיין, אבל אם הם בטוחים בזה, לא בטוחים בזה. אולי כשאתה מדמיין רואים שהמוח עובד, זה לא כשהמוח עובד אתה מדמיין, כשאתה מדמיין המוח עובד, אבל אתה עדיין יכול לדמיין בלי שהמוח עבוד. יכול להיות למה שאני בא להגיד שאף אחד לא באמת חושב שהמוות הוא סופי, למרות שאנשים חושבים שדרך אגב אם אנשים חושבים שהמוות הוא סופי הם לא מתאבדים, כי תכלס, קשה לך, תתאבד, תסיים את הסיפור, למה אתה מתאמץ כל כך הרבה? אומרים, לא, וזה לא סופי. זה חלק מהעניין. בכל מקרה שאני בא להגיד שהמוות הסופי הוא המוות של התודעה. יש את המצב שבו מוחקים לך את התודעה, מוחקים לך את הזיכרון,
מוחקים לך את התחושה של הקיום. אם לדוגמה נגיד עכשיו אתה חולם חלום, אתה מתעורר, אתה עובר לך, אתה עובר למציאות חלופית, אבל יש מצב שבו מוחקים לך את התודעה ואתה מפסיק לחלום. לא פה, לא התעוררת מהחלום, כלום, נגמר כל החלומות. עכשיו אני אומר שזה הפחד הכי גדול של הבן אדם. עכשיו בן אדם, זה הפחד מריקנות, כן? לא ריקנות, אז זה ריקנות. אתה יודע למה בן אדם, אתה יודע למה בן אדם פחד מריקנות? אתה יודע למה בן אדם פחד מריקנות? כי מה ריקנות גורמת לך לרצות לעשות? להעלים את עצמך. לא, אם אתה לא מצליח, לאיפה זה, הריקנות דוחפת אותך למקום של אני שונא את עצמי, אני רוצה להעלם, אבל אתה מה זה מפחד להעלם? אז אתה מפחד לפעול לריקנות כדי לברוח מהפחד של הלהעלם. ואני אגיד לך אותו מזה, ואם יהיה לך את כל מה שאתה, ואתה מצד מהיבט מסוים, אתה גם מפחד שיהיה לך את מה שאתה רוצה. כי אם יהיה לך את כל מה שאתה רוצה, אתה גם תרגיש את הנעלם. זה יותר חזור ממה שזה נדמה. אם אלוהים אומר, אני עכשיו עושה לך עונש, כל מה שאתה רוצה אני נותן לך. כל מה שאתה רוצה אני נותן לך. עוד פעם, אם הוא אומר, יש אלוהים יכול להעניש אותך בשתי דרכים. או שהוא אומר, מה עכשיו כל מה שאתה רוצה אני עושה הפוך. אז מה זה יגרום לך? לרצות להעלם. טוב, אז מה אני קיים? אני לא רוצה להיות קיים. אני, כאילו אלוהים דוחף אותך חוצה, מה אתה רוצה הפוך? אתה לא מחשיב בך, הכל הפוך. אז זה כאילו דוחף אותך למקום שלא רוצה להיות קיים. אז אני מרגיש שאני כבר לא קם, לא מתייחסים אליו, פשוט לא מתייחס, אני לא קיים. אבל יש גם את ההפך שלו. אלוהים גם יכול להיש אותך הפוך, נגיד, אוקיי, אתה התפללת יותר מדי. עכשיו, כל מה שאתה רוצה תקבל. אתה גם מרגיש שאתה נעלם, אתה מרגיש שכבר אין לך שום משמעות. אתה אומר, רגע, אז מי אני? מה אני רוצה? אתה אולי לא יכול לדמיין את זה, אבל אני מסביר שאם יהיה את כל מה שאתה רוצה, אתה תרגיש את זה. אתה אומר, יש בסרטים של החזרה בזמן, שמישהו חוזר בזמן אחורה, ואז הוא משנה משהו, ואז פתאום הבן אדם מרגיש שהוא מתחיל להיעלם, פתאום התמונות מתחיל להימחק לו המשפחה, הוא פתאום מרגיש שהרגע שלו, אני פתאום מתחיל כאילו להיעלם. הוא אומר, איפה, אני נעלם. מסתכל במראה, הוא לא רואה את עצמו. הוא אומר לו, אתה נכון, כי אתה התחלת להימחק. אתה כאילו מפחד. עכשיו, אני מסביר לך שאם אלוהים מעכשיו כל מה שאתה רוצה קורה, אתה תרגיש כאילו אתה לוקחים מחד ומוחקים אותך. אה? לא. כי אתה יודע למה אתה מרגיש שאתה קיים? אחר כך בגלל שיש דברים שהמציאות רוצה ואתה רוצה הפוך. אתה קולט את זה? אתה מרגיש שאתה קיים בזכות זה שיש דברים שהמציאות עושה ואתה רוצה הפוך. אם אתה תגיע למצב שכל מה שקורה במציאות אתה רוצה, בינגו, נעלמת. ואם תגיע למצב שכל מה שקורה במציאות אתה לא רוצה, גם כן בינגו, נעלמת. ולכן אתה כל הזמן אומר, זה אני רוצה, זה אני לא רוצה, זה אני רוצה, זה אני לא רוצה, זה אני רוצה, זה אני לא רוצה, רק כדי להישאר קיים. אבל המשחק הזה זה הקיום שלו? הקיום שלי? הקיום של התחושה. יש תחושה בסיס. תראה, הדבר שאתה הכי בטוח זה שאתה קיים. אתה אומר, אולי אין פה קיר, אבל אני קיים. אולי אני לא רואה, אבל אני קיים. הקיים הזה הוא סוג של תחושה מאוד חזקה, בסיסית. שכאילו בלי שאתה מרגיש אותה, אתה לא יכול להרגיש כלום. בלי להרגיש שאתה קיים, אין מה להרגיש. מה התחושה? לא, אם אתה לא מרגיש שאתה קיים, אז אתה לא יכול להרגיש שאני אוהב. אני שונא, אני לא קיים. איך אני יכול להרגיש? אם אתה לא קיים, מי זה אני אוהב? אין אני בכלל. אבל אני אומר לך שהאני הזה נמחק באחת משתי אפשרויות. או שכל מה שאתה רוצה קורה, או שכל מה שאתה רוצה לא קורה. אבל אני אומר שגם אם כל מה שתרצה יקרה, גם אז אתה לא תהיה קיים. הבן אדם מפחד להיות מאושר, הבן אדם לא מאושר, הוא מפחד להיות מאושר, כי אם הוא מאושר הוא לא יהיה קיים. עכשיו, מה אני אומר? שכשאתה יושב עם עצמך, לשאול את עצמך, למה אני מבדיל בין אשליה? למה אני מבדיל בין אשליה? אתה שואל את עצמך, אוקיי, אם אתה לא עושה את זה, תתחיל לעשות את זה, למה בגלל זה מצליח לך עד עכשיו? עכשיו, למה אני מבדיל בין אשליה? ואתה אומר, לא יודע, לא יודע. אתה לא רוצה לדעת, כי אתה מפחד להסתכל לאמת בעיניים, להגיד אני מבדיל בין אשליה כי אני רוצה להיות קיים. כי אם נמחק לך אתה מבדיל בין אשליה, תראה, מה יוצא לך מזה שאתה מבדיל בין אשליה? שאתה קיים. אם נמחק אתה מבדיל בין אשליה, מה יקרה? לא תהיה קיים. או לפחות אתה לא חושב שתהיה קיים. יכול להיות שתהיה קיים גם לא תבדיל. ברמת העיקרון יכול להיות שלא תבדיל ותהיה קיים. אבל אתה לא חושב שאם לא תבדיל אתה תהיה קיים, אתה חושב שאם לא תבדיל, לא תהיה... בהיגיון שלך כרגע אני אדבר לך אם אני לא אבדיל, לא קיים. עכשיו, מבחינתך, אני מבדיל, אני קיים, אני לא מבדיל בין אשליים, לא קיים. תראה, אם אין הבדל בין אשליים, אז אין אני ולא אני, אז לא קיים.
סבבה, רגע, תעצור, רגע, חכה, תעצור. עכשיו, הסיבה שאתה אומר לעצמך, למה אני מבדיל בין אשלן? נגיד שכבר עשית את כל המסלול, כי אני מבדיל בין אשלן. אוקיי, ולמה אני מבדיל בין אשלן? דרך אגב, לא באמת עשית את כל המסלול, כי השאלה גם כמה אתה חווה את האני מבדיל בין אשלן. האם אתה אומר, חסר לי מרגרינה, או חסר לי הבדלה בין אשלן? מה אתה מרגיש? אין לי כסף, או יש משהו שיש, שאני מרגיש שאין, ואני רוצה את היש ולא את האין. זה בכלל לא קשור לכסף, זה בכלל הבדל של יש ואין. השאלה גם כמה אתה חווה באמת בתחושה שלך, בכלל לא רע לי בגלל שיש לי או אין לי, רע לי בגלל שאני מבדיל בזה שיש לי לאן. אתה מבין את ההבדל? יש בן אדם אומר רע לי כי אין לי, רע לי כי יש לי. יש בן אדם אומר לא רע לי כי יש לי או כי אין לי, רע לי כי אני מבדיל בזה שיש לי זה שאין לי. אז זה גם קשה להביא התפתחותי. דוגמה, נגיד שאתה חולה ורע לך, אתה אומר רע לי כי יש לי מחלה. דוגמה. אבל אני אומר לך שאתה צריך להגיע למצב שאתה אומר לא רע לי כי אני חולה. רע לי כי אני לא רוצה. לא, גם לא רע לי כי אני לא רוצה. רע לי כי אני מבדיל בין חולה ללא חולה. לא הייתי מבדיל בין חולה. כאילו, יש משהו יותר עמוק אפילו מהרוצה הזה בכלל. לא רע לי כי אני לא רוצה להיות חולה. רע לי כי אני מבדיל בין רוצה ללא רוצה. רע לי כי אני מבדיל בין חולה לבריא. ולכן אני רואה את החסרונות והיתרונות שיש בכל דבר, ולכן תמיד חסר לי משהו. זה יותר עמוק אפילו מכי אני רוצה. יש אחרי אני רוצה, זה יש עוד פנימה. עכשיו, רגע, אבל בוא נלך ברמה התיאורטית, שכבר עברת את כל המסלול, הגעת טוב. עכשיו אני, רע לי כי אני מבדיל בין אשלה. אבל למה אני מבדיל בין אשלה? אז אני אומר לך שהסיבה שאתה מבדיל בין אשלה, או הסיבה שאתה לא יודע למה אתה מבדיל בין אשלה, זה כי אתה מפחד לגלות את התשובה האמיתית. עכשיו, יש פה בעיה יותר חמורה. בסיפור הזה. הבעיה יותר חמורה, שאם אתה תשאל את עצמך, ודרך אגב, מה שאני מנסה להגיד, שכשעולים על המנגל, מה שצריך לעשות זה את הדברים האלה. לא להגיד, טוב, אני בחרדה, אני לא אעשה כלום. לא, שם תבדוק למה אתה בחרדה, אתה רוצה לסיים איתו, או שאתה אומר, טוב, שמשיכו להרביץ לי. זאת אומרת, אם מרביצים לך, ואתה רוצה שמשיכו להרביץ לך, הפתרון זה לא לברוח, הפתרון זה לא להישאר, הפתרון זה תוך כדי שמרביצים לך, תשאל את ההוא שמרביץ לך, למה אתה מרביץ לי? למה אתה מרביץ לי? זה הפתרון. זה לא תברח, זה לא תגיד לו טוב תרביץ לי, זה תגיד לו למה אתה מרביץ לי? והוא מרביץ לך, אתה אומר לו אין לי בעיה שתרביץ לי, תסביר לי למה אתה מרביץ לי. זה שונה מסתם לשבת על המנגל. זה כאילו לשבת על המנגל, אבל למה אני שורפת אותי? למה? לא רק טוב, תסופי אותי. כל הקטע שאתה שואל למה אני סובל, הגורל מזה זה אתה. כאילו שואל את עצמך למה אני סובל. לא, אבל למה אני סובל? כי אני מרביץ את עצמי. איך אני מרביץ את עצמי ברצונות שלי? ולמה אני מרביץ את עצמי ברצון שלי? עכשיו אתה נתקע בלא יודע. קודם כל אומר כעיקרון, כמודל, כי זה נושא שדובר לאחרונה. הנושא של לשבת על המנגל הזה, זה אומר שאם אתה מרגיש רע, זה לא רק טוב, תהיה בתחושה של הרע, תלמד להכיל, לא תכיל, לא יודע מה, תעשה מדיטציה, תתבונן בחוץ, לא. תברר למה אני מרגיש בודד, כי, אוקיי, למה רע לי מזה שאני בודד? זה לא רק, טוב, לא אכפת לי מזה שאני בודד, בוא נתבונן בזה, לא. למה רע לי מזה שאני בודד? למה רע לי? עכשיו, אני אומר שבסוף המסלול אתה תגיע למקום של למה רע לי? כי אני מבדיל בין אשלם. ואז תשאל, ולמה אתה הגעת? נניח שהגעת, ואז באמת רע לך כי אתה מבדיל בין אשלם? אל תגיד לי את ההגענו הזה. רע לך כי אתה מבדיל או רע לך כי היא חסר לך? עכשיו מישהו, אתה הולך ברחוב עושה תאונה, נגיד מישהו נכנס בך. רע לך כי הרכב נכנס בך או רע לך שבגלל שאתה מבדיל בין רכב שעשה תאונה לרכב שלא עשה תאונה? באינסטינקט שלך, מה אתה אומר, למה רע לי כי הוא נכנס לי ברכב, או רע לי כי אני מבדיל בין נכנס לי לרכב ולא נכנס? האינסטינקט שלי זה הרצון, שאני לא רוצה את זה. אז אתה עוד לא הבנת את השורש. רע לי כי אני לא רוצה את זה, או רע לי כי אני מבדיל בין זה להפך שלו? אני מבין שזה מבדיל, אבל... בסדר, עכשיו בחוויה שלך אתה אומר, רע לי כי אני לא רוצה את זה. אוקיי, אבל אני מחשש בו יותר עמוק, ולמה אני לא רוצה את זה? כי אני מבדיל. אבל השאלה אם האינסטינקט שלך יקפוץ לך למה רע לי, זה בכלל לא משנה אם אני רוצה את זה או לא. אם אני מבדיל, אני חייב לרצות את ההפך. זה לא קופץ.
אתה יודע מה אמרתי? כל זמן שאתה מבדיל, אתה חייב לרצות את ההפך. עוד פעם, כל זמן שהמוח שלך מבדיל בין שתי אפשרויות, אתה תמיד תרצה גם את ההפך. לא משנה מה יתנו לך, כל זמן שאתה מבדיל בין מה שנתנו לך, בין מה שיש לך למה שאין לך, אתה תמיד תרצה גם את ההפך של מה שיש לך. עוד פעם, לא משנה, לא משנה מה יתנו לך, בריאות, כסף, זוגיות, לא משנה מה יתנו לך, כל זמן שאתה מסוגל להבדיל בין מה שיש לך לבין מה שאין לך, אבל אם אתה מסוגל להגיד, יש לי זוגיות, יש לי אהבה, יש לי עבודה, יש לי, יש לי, יש לי, אם אתה מסוגל להבדיל, זה מחייב את המציאות שאתה תרצה את ההפך. אוקיי, אתה לא מספיק בוגר, לא בשאלה, להבין את זה. אתה אומר למה, אני אומר לך שזה חוקי המשחק. תבדוק את זה. למה? בגלל שאומרים לך בריאות, אז מה, אני ארצה להיות חולה? כן, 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 אתה לא מאמין, זה נראה לך אבסורד. אתה אומר, מה, אני עד כדי כך חולה? אני עד כדי כך חולה שגם אני בריא, אני ארצה להיות חולה. אתה לא מבין עוד את הסיפור עד איפה זה מגיע. אז בסדר, קודם כל, אני מגלה לך שאתה יודע שיש אופציה כזאת בכלל. אני לא, לא... הסיבה שאתה כל כך רוצה להיות בריא, זה בגלל שבאופן יחסי אתה חולה. באופן יחסי אתה נולד אתה חולה, פיזית. הגוף של הבן אדם הוא לא גוף בריא, מטבעו, אתה יודע, הוא טיפה, הרוח הוא מקורב. אבל דבר עצמך שהיית נמצא בעולם שבו אתה נולד בריא. לא אוכל, לא שותה, לא זה, ואתה סופרמן. אתה מפנטז להיות חולה, אתה אומר, אני רוצה קצת להרגיש תחושות, אני רוצה להרגיש משהו. נראה לי שאני בריא כל הזמן, רוצה להיות חולה. זה כשאתה מבדיל. אה? זה כשאתה מבדיל. כי הדרך היחידה לצאת מהלופ, זה רק לא תבדיל בין חולה לבריא. אז אתה יכול להיות למשל מאושר עד... בלי... איפה מאושר? עוד פעם אתה לא מאושר הזה. לא, מאושר בלי עבר שלו. אם תבלד מאושר. יש תמידי. אין מאושר, נגמר המאושר. אחר כך זה אחר כך. אז איך לא מבדילים? רגע, אני מסביר לך עוד פעם. אתה הולך מסביב. מוכריש. אבל לפני שאני נכנסים, אני מצטרך לך מסביב, לא? אבל אתה מבין שלא מדלת התפתחותי עוד, ואנחנו בגלל זה לא מושלמים. תקשיב, אני נותן סוג של ציוני דרך. לבני אדם אני מדבר. אני נותן לבני אדם סוג של ציוני דרך. אני אומר לו, תקשיב, אתה תיסע לשם, אתה תראה בפנייה, יהיו מישהו שיקפוץ, תגיד לו ככה, שהוא זה, תגיד לו ככה, שזה, אתה יודע שמישהו שלח אותו. אני נותן לך כאילו כמו הצד, כמו ניקת שיטים, שיש לך משחק מחשב, מלמדים אותך איך לרמות, איך לנצח את המשחק. אז אני מאחד תקשיב, אתה יודע, שאתה תראה את הזה, אם תלחץ לו שם ברגל, פתאום תראו, יתפוצץ. הוא שם, תלחץ עליו שלוש פעמים, הוא יקפוץ על שני. חזק. אני מבין איך עובד המשחק הגדול. אחרי אני מסביר עוד פעם, הסיבה שאתה מבדיל בין יש לאין, אני רוצה להגיד עוד, להוסיף פה עוד דבר. אתה אף פעם עד היום לא שאלת את עצמך ברצינות למה אתה מבדיל בין יש לאין. אתה לא מתחיל לדבר בשמי? כן. למה? אני אסביר למה. כי גם כששאלת את עצמך למה אני מבדיל בין יש לאין, תוך כדי ששאלת את זה, אתה עדיין הבדלת בין יש לאין. אתה לא באמת ניסית לה... אתה יודע מה הפירוש לשאול למה אני מבדיל בין יש לאין? אני שואל, צריך לדעת מה זה אומר לשאול את זה ברצינות? זה אומר לנסות לחשוב כאילו אין הבדל בין יש לאין. אתה רוצה לדעת למה אתה מבדיל בין יש לאין? בוא תנסה לחשוב שאין הבדל בין יש לאין, ואז תנסה לראות למה אתה מבדיל בין יש לאין. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. דוגמה. נגיד, אתה לא רוצה שבת יהיה מלוכלך. אתה רוצה לדעת למה אתה לא רוצה שבת יהיה מלוכלך? תדמיין שהוא מלוכלך. מה אתה מרגיש? משהו? אתה רוצה אותו? לא, יפה. זה הסיבה שאתה לא רוצה שהוא יהיה מלוכלך, אוקיי? אתה צריך לדמיין את ההפך שלו ולשים קונטרסט. אוקיי, אני מרגיש מלוכלך, מרגיש לא מלוכלך. אוקיי, מה אני רוצה? עכשיו הבנתי למה אני רוצה את זה ולא רוצה. עכשיו, כשאתה אומר למה אני מבדיל בין יש לאין, אתה לא באמת אומר, אוקיי, זה נקרא מבדיל בין יש לאין, זה נקרא לא מבדיל בין יש לאין, ועכשיו, למה אני מבדיל בין יש לאין? כשאתה אומר למה אני מבדיל בין יש לאין, אתה בשני הצדדים שם את המבדיל בין יש לאין. אתה רגע, למה אני מבדיל בין יש לאין ולא... אתה בשני הדברים, המחשבה שלך היא נעולה על המבדיל בין יש לאין, בכל מקרה. זאת אומרת, אתה אפילו פעם אחת לא באמת שאלת את עצמך על המדיל. ולמה? כי אתה כל כך מפחד לא להבדיל בין יש לאין. לא אתה מפחד, הוא פחד, אני פחדתי. בסדר, אתה לא קשור לנושא בכלל. אתם אמרתם את הכוונה? אני מסביר לך, הבן אדם... יש אופציה לפני שאנחנו לא מבדילים בין יש לאין? כן, לפני שהבדלת בין יש לאין, לא הבדלת. אבל אתה כל כך לא רוצה להגיע לשם. בסדר, אבל הכלום הוא גם קיים.
בבוא, אתה הכל עשוי מכלום, זה אומר שאתה גם בשלום קיים. זה קיים, זה קיים. כן. זה עשוי מכלום. אז גם הכלום קיים. למה זה עשוי מכלום? בסוף, במה זה עשוי? לך בסוף השרשרת המזון, איפה תגיע לכלום? למה? למשהו. למשהו, זה מה עשוי? למשהו, כן, איזה משהו? אחד? או משכמה דברים? אחד? אם זה אחד, זה כלום. דבר שהוא רק אחד, הוא כלום. תבדוק את זה, זה שהם מנסים לפצח. אם הוא מחוץ לזמן ולמקום, אז הוא כלום. בסוף זה עשוי מזמן ומקום, בזמן ומקום עשוי מעין זמן ומקום, וזה כלום. לא ביחס למשהו? כלום, אין לו שום משמעות. במי צריך לבדוק? זה לא משהו כלום. תבדוק, תבדוק את זה. זה בסדר. אבל אתה מבדיל בין יש משמעות לאין משמעות, ואתה מפחד להגיע למצב שלא מבדיל, תבין, החוויה של אני קיים, היא נשענת על הקונטרסט בין אני קיים ואני לא קיים. עכשיו, המקום שאתה מפחד להגיע אליו זה המקום שלא תהיה קיים. איפה לא תהיה קיים? כשלא הייתה יחסיות. אתה מפחד להיות רק קיים או רק לא קיים. כי בשניהם אתה לא קיים. עכשיו אני מסביר עוד פעם, רק שתבין, שאני שאלתי את עצמי בפעם הראשונה בחיים, לא ששאלתי, שחשבתי לשאול, אני עברה לי בראש, בחיפוש, היה לי כל כך רע שכבר אמרתי, אני חייב לבדוק אחת ולתמיד להבין מה האמת. ואז הגעתי לשלב שחוויתי שהכל בגלל שאני מבדיל בין השלם. ואז ניסיתי כמוך, למה אני מבדיל בין השלם? מה מבדיל בין השלם? אבל הרגשתי שאני מרמה את עצמי. הרגשתי שאני מרמה את עצמי. ובפעם הראשונה עברה לי מחשבה, אולי תשאל ברצינות למה אתה מבדיל בין השלם. כי אולי בוא ננסה לחשוב פעם אחת בלי להבדיל בין השלם. עכשיו, איך שרק חשבתי על האופציה, רק על האופציה, אולי אני, אולי רק אני, רק את האופציה שאולי בוא ננסה לחשוב לי להבדיל בין השלם, אין דבר יותר מפחיד מזה. איך בכלל אפשר לחשוב על זה? אני מסביר לך שאתה כל כך מפחד, אתה לא מסוגל לחשוב על זה מרוב פחד. לא מרוב פחד, אני בכלל לא מצליח לדמיין את זה. תקשיב, אתה מכיר את הקטע הזה, נגיד, שאנשים לא רואים משהו שקורה להם כי הם מפחדים לראות שזה קורה. נגיד בן אדם מפסיד כסף, והוא אומר, לא, לא, לא נכון, הכל טוב. מה הכל טוב? מה, אתה לא רואה שהעסק קורס? הכל טוב. מה הכל טוב? הוא כל כך מפחד לראות מה קורה, שהוא לא רואה מה קורה. הוא אומר, לא נכון, אתה לא ראית נכון. מה לא ראית נכון? הנה תסתכל. לא, מרוב פחד הוא לא רואה מה שקורה. אולי צריך חלק, אני לא מצליח לדמיין את זה. איך מדמיינים שיש מעין לאותו דבר? יפה. לא, בוא קודם כל, אל תדמיין שיש מעין לאותו דבר, תדמיין שאין הבדל ביניהם. זה שונה. איך מדמיינים? אני אסביר לך. אני אסביר לך איך מדמיינים. מה גם את השאלה? הוא אומר, איך אני יכול לדמיין שאין הבדל ביניהם? זה שונה מאיך אני מדמיין שהם אותו דבר. בוא נסתפק בזה שאין הבדל. איך אתה רוצה לדעת איך אתה יכול לדמיין שאין הבדל בין שניהם? אם אתה תבין יותר טוב מה הכוונה שיש הבדל ביניהם, אז מזה אתה תוכל להבין מה זה שאין הבדל ביניהם. עוד פעם, אתה כרגע מבין בתיאוריה שאתה מבדיל בין שניהם ומזה נובע כל המשחק. אבל לא חווית את זה בחוויה שלך. יש, לא, אתה לא באמת, כל החוויות שלך, אתה חווה אותן כהבדלה בין שניהם. אתה חווה ממשות, אהבה, שנאה, יש לי, אין לי. אתה לא חווה את, את הבסיס, את החוויה הבסיסית של יש ואין. אני אומר לך, שכשאתה תיכנס לתוך החוויות שלך, אתה חווה חוויה. אני אוהב, אני שונא. אני כועס, אני מרוצה. אתה חווה חוויות. אם אתה תיכנס פנימה לתוך החוויות, ואתה תגיע לחוויה הבסיסית, בחוויה שלך תגיע, לא בתיאוריה, בחוויה, אתה תגיע לחוויה הבסיסית של ההבדלה, אתה ממש תרגיש את ההבדלה, אתה כל כך תרגיש שאתה מבדיל בין יש להם, עד כדי כך שכבר לא תרגיש בין מה למה אתה מבדיל. ואתה כבר תגיד, זה כבר לא משנה לי אם אני מבדיל בין, אם אני כבר אוהב או שונא, משנה לי שאני מבדיל בין אוהב לשונא. נגיד שמפטרים אותך, ראה לך כי פיתרו אותך. נגיד שעכשיו אני אומר לך שאם תהיה יותר מפותח בתודעה, אתה תראה שגם אם מגייסים אותך לעבודה רע לך מזה שגייסו אותך. עכשיו אני אומר שיבוא יום שאתה תיכנס פנימה לעומק, ואז אם יהיה לך רע כי פיתרו אותך, אתה תרגיש בתחושה לא רע לי כי פיתרו אותי. רע לי כי אני מבדיל בין זה שפיתרו אותי לזה שלא פיתרו אותי, כי גם אם אני לא מפטרים אותי אני רע מזה שלא פיתרו אותי. כי יש גם יתרונות בזה שיפטרו אותי. יש גם יתרונות מזה שיפטרו אותי, וגם לא יפטרו אותי זה רע לי מזה. עכשיו, רגע, עכשיו,
עכשיו, אני רוצה להסביר פה עוד דבר יותר, עוד דבר יותר בסיסי, אחד הסיבות שאתה לא חווה, שבן אדם לא חווה את זה. בן אדם יש לו אמונה, רע לי כי פיתרו אותי. למה רע לי כי פיתרו אותי? כי אני לא רוצה שפטרו אותי. למה אני לא רוצה שפטרו אותי? כי אני מבדיל בין השניהם. אם לא הייתי מבדיל בין השניהם, לא היה אכפת לי שפטרים אותי. אבל זה לא הבנה מלאה של הרעיון. זה לא באמת, אתה לא באמת מבין שרע לך כי אתה מבדיל בין השניהם. אתה מבין שאם לא היית מבדיל בין השניהם, לא היית יכול, לא היה רע לך מזה שמפטרים אותך. אבל אתה לא מבין שעצם זה שאתה מבדיל, זה מחייב שיהיה לך רע. עוד פעם, אתה אומר, טוב, אתה רע לי כי פיתרו אותי. למה אני רואה שפיתרו אותי? כי אני מבדיל בין פיתרו אותי ולא פיתרו אותי, אוקיי? עכשיו, מה אתה בעצם אומר? אתה אומר, אוקיי, אם לא הייתי מבדיל בין פיתרו אותי ולא פיתרו אותי, אז לא, לא היה יכול להיות לי רע מכך שפיתרו אותי, נכון? יפה. אבל האם אתה חושב שרע לך מעצם זה שאתה מבדיל בין פיתרו אותי ולא פיתרו אותי, או רע לך מזה שפיתרו אותך ואתה מבדיל שפיתרו אותך, כי אתה מבדיל בין פיתרו אותי ולא פיתרו אותי? עוד פעם, מה רע לך? תתרכז. רע לך מעצם זה שאתה מבדיל בין פיתרו אותי ולא פיתרו אותי, או רע לך כי פיתרו אותך, ואתה יודע שפיתרו אותך כי אתה מבדיל בין יש לי לאין לי. מה ההבדל בין הדברים? מה ההבדל בין שתי הווריאציות? מה ההבדל? להסביר. בן אדם שאומר רע לי כי אני מבדיל בין פיתרו אותי ולא פיתרו אותי, המשמעות של זה אומרת שהוא מבין שגם לא היו מפטרים אותו על הורא. למה? עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. למה אתה שומעים מסקנה? עוד פעם, אז אני אסביר, אז אני אסביר. יפה, ואת זה אתה עוד לא הבנת. לא, תמיד טוב לך, אבל את זה עוד פעם, אני אסביר. לא הבנת את זה, אתה עוד לא הבנת, טוב. עוד לא הבנת כמו שאני חושב שאתה צריך להבין. עכשיו תקשיב עוד פעם, תרכזו, תרכזו. עובד לך, בן אדם אומר, רע לי כי אין לי כסף, דוגמה. למה רע לך כי אין לך כסף? לך אחורה, כי אני מבדיל בין יש לי לאין לי כסף. אוקיי, ואם היה לך כסף, היה לך רע? יפה. השאלה היא למה רע לך? כי אתה מבדיל בין יש לי לאין לי ואין לך, או מעצם שאתה אומר, יש הבדל בין יש לי לאין לי, מעצם זה רע לך. יש שתי סיבות למה יכול להיות לך רע. אחד, כי אתה מבדיל בין יש להם, ואז זה כבר לא משנה אם יש שואל רע לך. שתיים, לא, רע לי כי אני מבדיל בין השניים, ובמקרה כרגע אין לי. אתה באמת חושב שאם יתנו לך את כל הכסף שבעולם יהיה לך רק כמו אם לא יהיה לך אותו? לא, ממנו, מזה שיש לך אותו. כסף יש לך מבדיל. כן, כי איך אפשר? אתה באמת חווה את זה? לא. יפה, זה שקרה. אה? מתי? מדי פעם. בסדר. לא רגע, אבל אני מחדד עוד פעם. שבן אדם אומר, יש ככה, יש רע לי כי אני מבדיל בין יש לאין, פלוס שכרגע אין לי. יש, לא, רע לי מעצם זה שאני מבדיל. מעצם ההבדלה רע לך, אתה אומר מבחינתי אלוהים, אתה רוצה, תן לי את כל הכסף. אתה רוצה, תן לי את כל הכסף, רק תבחר, אני לא רוצה להבדיל ביניהם. יש מצב שאתה קם בבוקר, אתה אומר, אוקיי, איך אני משיג כסף? יהיה לי כסף, יהיה לי טוב, יש מצב שאתה אומר, לא אכפת לי אם יהיה לי כסף או לא יהיה לי, איך אני מגיע למצב שזה לא ישנה לי אם יש לי או אין לי? אתה כרגע רץ אחרי להשיג את הצורה. יש מצב שאתה נכנס פנימה, ואז אתה אומר, אני לא קם בבוקר כדי להשיג כסף, אני קם בבוקר כדי להתאמץ, להגיע למצב שהכסף לא ישפיע עליי. להגיע למצב שלא יהיה משנה לי אם יש לו אין לי, כי אם אתה תהיה במשנה לי, אתה עדיין בלופ אינסופי. עכשיו, האם אתה באמת שם? לא. אז אני יפה, אז מה אני אומר? אני אומר כזה דבר, שאחת הדרכים לבדוק האם אתה באמת חווה ששורש הבעיה זה שאין הבדל בין יש להם, זה האם אתה באמת חושב שגם אם היה לך את מה שאתה רוצה, עדיין היה לך רב בעצם יש את המבדיל בין יש להם? כי רוב האנשים יגידו לא, אני חושב שאם יהיה את מה שאני רוצה, לא יהיה לי רע. וזה אומר שהוא עוד לא באמת הבין, או חווה או מרגיש, שרע לו בעצם ההבדלה, לא בעצם יש או אין, אלא בעצם ההבדלה בין השניהם. ואני אומר לך שכשתגיע למצב של תודעה, של חוויה, שתרגיש שרע לך בעצם יש את המבדיל, אז אתה תבין בכלל מה זה נקרא להבדיל בין השניהם. ואז אתה גם תוכל להבין מה זה לא להבדיל בין השניהם. ואז שאתה תתחיל לחשוב על האופציה שלא להבדיל בין השניהם, אתה תפחד פחד הכי גדול שפחדת אי פעם בכל הפחדים שאי פעם שמעת עליהם.
את הפחד, אתה תפחד לחשוב ככה בפחד שאף פעם לא, שאי אפשר לפחד יותר מהפחד הזה. ולמה אתה מפחד כל כך את הפחד הזה? כי אתה מבדיל בין השלם. ואם תהיה מספיק אמיץ ומספיק אמיתי, אם אתה תהיה מספיק אמיתי, או בחסד או בזכות, זה כמו שאלה אחרת, אז אתה תגיד, לא אכפת לי כלום. לא אכפת לי מהפחד. מה האמת? יש הבדל, לא אין הבדל. ואז מה שאתה תעשה, אתה תיקח צעד אחד אחורה, אתה תגיד, אוקיי, פה יש הבדל, פה אין הבדל. האם באמת יש הבדל או אין הבדל? וכשתתחיל לחשוב על האין הבדל, אז סיימת את המיטי. לא נכון, לא, לא, אם אתה תחשוב על האין הבדל האמיתי. מה זה אין הבדל האמיתי? יש אמיתי, יש לא אמיתי. תקשיב, אתה תקשיב, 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 תקשיב. יש מקום בתוכך פנימית שאתה לא מודע אליו, כי הוא כל הזמן שם, כי הוא כאילו דיפולטי כזה, זה כמו פרוסס בסיסי, שאתה כאילו לא יודע שהוא שם, שהוא מבדיל בין שניהם. יש, זה כמו סוג של להציץ מחוץ לתודעה של עצמך. אתה כאילו מצליח לקלוט את הנקודה הראשונה בתוך המערכת, ואתה כאילו תופס אומץ ללכת אחד אחורה. עכשיו, זה יכול להשמיד אותך, זה יכול להשמיד את המציאות, זה יכול להשמיד, זה יכול לחסל הכל, זה יכול ליצור קטסטרופה, זה יכול ליצור פאק, זה יכול... אה? אבל את זה אתה יודע אחרי. תמיד כמה, אתה לא יודע, אתה פה, למרות, למרות שזה לא כל כך נכון, למרות שזה יכול לעשות כלום, אבל מה היגיון אומר? שאם לא תבדיל בין יש להם, אז אתה מאבד את השפיות שלך על 100%, אתה כבר לא יודע להגיד זה אני, זה לא אני. לא, זה לא, תקשיב, תקשיב, בן אדם השפיות הכי בסיסית... לא, אני לא שפוי מי... השפיות הכי בסיסית של בן אדם זה שהוא מבדיל בין מה שהוא למה שהוא לא. הדבר הכי בסיסי של בן אדם, אוקיי, קודם כל, אוקיי, זה אני, זה לא אני. קודם כל, בוא נתחיל ממי אתה, אתה יודע שאתה פה ולא שם? אם בן אדם קם בבוקר ואומר, זה, למה אתה מרביץ לי? איפה מרביץ לך? הוא מדבר על מישהו אחר. הלך על הבן אדם. זהו, אין, איבד, אז אתה אומר, אבל לא מרביץ לך, אתה לא רואה שהוא מלטפים אותו, אבל זה גם אתה שם. הדבר הבסיסי ביותר זה המקום שאתה מבדיל בין זה אני, זה לא אני. עכשיו, אם אתה יוצא מאין הבדל בין יש לאין, אתה לא יכול יותר להבדיל בין אני פה או לא פה. תקשיב משהו, אתה עכשיו פה, אתה עכשיו מרגיש שאתה לא במקום אחר, האם אתה מבין שאם לא תבדיל בין יש לאין, אתה בעצם לא יכול יותר לדעת שאתה פה ולא שם? אתה כאילו מבין מה המשמעות של זה בכלל? לא, לא מבין. אז אני מסביר לך. לא להבדיל בין יש לאין, זה מביא אותך למצב קטסטרופלי, שאתה אפילו לא מסוגל לדעת אם אתה נמצא פה או נמצא שם. אתה אפילו לא מסוגל לדעת אם מה שקורה עכשיו קורה עכשיו או שזה קרה אתמול. אתה אפילו לא מסוגל לדעת אם מה שאתה עוד לא קרה, אם הוא עוד לא קרה או שהוא כבר קרה. כי אם אין הבדל בין יש לאין, אז מה ההבדל במה שלא קרה למה שקרה? אם אין הבדל, אין הבדל כלום, אז אתה כבר אפילו, אתה מאבד את תחושת הזמן. אתה כבר לא יודע, רגע, זה קרה? נגיד שאני מדבר איתך, אתה אומר, רגע, אני עכשיו זוכר משהו, משהו שקרה? או שזה עכשיו קורה, או שאני בכלל חושב שזה יקרה? אני מדבר על המשמעות של זה. אני מדבר על המשמעות של זה. לא, הפוך, אני מדבר על החבל של זה, אתה מדבר על המשמעות של זה. אני מדבר איתך, שלשאול ברצינות אם יש הבדל בין יש לאין, או אין הבדל בין יש לאין, כשאתה חושב על אין הבדל בין יש לאין, אם אתה באמת חושב על זה, אתה בעצם אמור להיכנס לחוויה שאתה הולך לאבד את כל, את כל תחושת הזמן, את כל תחושת המקום. דוגמה, אני תחדד את זה עוד פעם תחושת הזמן. מה ההבדל, מה ההבדל בין עבר ועתיד? שהעתיד אין, העבר היה ואין, וההווה יש. כלומר, העתיד אין. עוד לא היה. העבר היה והפך להיות אין, וההווה יש. אבל אם אני מוחק לך במוח, אם אתה לא יודע להבדיל במה שיש למה שאין, איך אתה יודע שזה עוד לא קרה? אולי זה קורה עכשיו? איך אתה יודע שזה קורה? אולי זה לא קורה? אתה, אין לך, אתה כאילו מושמד. אין לך, נגמר פה כל המשחק. עכשיו, גם תחושת המקום, איך אתה יודע שאתה פה ולא שם? לפי תחושות מסוימות, לפי הבדלים בין רגע, זה אני פה ואני לא שם. אם אני מוחק לך את היש ואין, אתה פתאום מתחיל לראות עצמך משוכפל בכל מקום. כל דבר, אתה רואה אותו כפול אין סוף. עכשיו, זה מפחיד לחשוב ככה, כי זה סופי, זה כאילו גם בית משוגן יעזור לך, לא יעזור, לא כדורים, לא שום דבר לא יעזור, עבוד. זה מוחק אותך לגמרי, זה כאילו, תחייך, נמחקת, זהו. אתה מוכן לחשוב ככה? אז אני אומר לך, אז אני... לחשוב ככה כלום. אה? לחשוב
בכלל לא קרה כלום, אז אני לא יודע. מה אתה יודע מה קרה לי? אני נראה לך שפוי. לא, אבל... יחסית. לא קרה לך כלום, אתה לא שחקו. יד, אבל אדם לא... לא, מה שאני בא להגיד שהדברים, שלעלות על המנגל, זה להיכנס לתוך הפחדים. עכשיו, אדם כל כך מפחד להתבונן בדברים האלה, כי הוא מפחד מהפחדים היותר גדולים, שהוא אומר, עזוב, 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 אני מוכן להישאר על המנגל, לא רוצה לשאול למה אני פה. שהכי מפחיד לגלות שאתה מפחד בסיפה. מה שאתה חושב שהכי מפחיד? אני אומר שיותר מפחיד, מה אתה אומר? תדבר, תדבר. גם לא התחושה הטובה, גם באה מלהבדיל בין ישניהם? כן. אוקיי, אז אפשר גם לנסות לחתור את זה בכיוון הזה? כל דבר. אני אומר אבל שמה שאני מנסה להעביר במסר, שיש אנשים שיש להם פחדים כל כך גדולים, שהם מפחדים לברר למה הם מפחדים, כי הם מפחדים לגלות הפחדים יותר גדולים מהפחד שלהם. הוא אומר, כרגע מרביצים לי, ואני לא יודע למה. אם אני יודע למה מרביצים לי, יכול להיות שאני יפחד עוד יותר. אתה מגלה שזה 20 לפני. כן, הוא אומר, רגע, פתאום גיליתי שיש עוד כל אור, אני חייב לו הרבה יותר כסף מה שחשבתי. עכשיו גיליתי שהוא מנסה לנקום בי בכלל על סיפור אחר. גיליתי שיש סכסוך רגשי איתו. יש עוד שכל בלהעלות על המנגל, שזה מעצים את החוויה בעצם של החרדה, על מנת לפגוש את זה ולראות אף אחד ותמיד מה קורה פה. כן, אני יודע, אבל מה זה נקרא לראות מה קורה פה? זו השאלה. כי אני אומר לך שאנשים שדיברתי איתם, אמרתי לו, אוקיי, אתה מוכן לבדוק ממה אתה מפחד? לא, אני לא, זה לא רוצה לבדוק. אני מבחינתי יש לי חרדה, אני נשאר שם. אבל תבדוק. לא רוצה לבדוק, אמר, אבל אתה רוצה את החרדה? לא רוצה את החרדה. אם תבדוק, לא יהיה לך חרדה. לא, לא רוצה לבדוק. זאת אומרת, הוא מעדיף להישאר בתוך החרדה, ולא לבדוק למה חרדה. מה זה אומר? שהוא בחרדה יותר גדולה לגלות למה חרדה, מאשר מה חרדה. אני עוד לא הבנתי, להגיד, גם אם באדם מתמודד עם הפחד, אני שומעים, מפחד מפוטר, למה? מפחד להיות לבד, למה? מפחד לאבד את המשמעות החיים, אתה יודע, לא משנה, לאללה, מה? אתה עדיין צריך לפתור את הבת, החרדה, אבל שומעים. בסוף, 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 הדרך לפתור את כל החרדות, זה להגיד, אוקיי. לא משנה. לא, אתה תגיד לי מה הדרך, אני מסביר לך מה הדרך. הדרך אחרת, לשאול מה האמת, האם באמת המחשבה שאומרת לי שיש הבדל בין זה לזה היא אמת? אני בטוח שזה אמת. ככל שתעשה את זה יותר פעמים, ככה אתה מוחק את כל המציאות הזאת. יש סרטים מצוירים או בדיוניים כאלה, שבן אדם נמצא בתוך עולם, אז כאילו אומרים לו, נגיד עכשיו אתה צריך להציל את העולם, העולם הולך להימחק. אז נגיד אתה מתחיל לראות כאילו החלקים העולם נמחקים, וכאילו נשאר איזה פיסת אדמה קטנה, והוא צריך לעשות איזה פעולה כדי, כדי שהחלקים יחזרו. יש לזה הרבה סרטים. עכשיו, אני מסביר לך שככל שאתה לוקח דברים, אתה אומר, האם אני בטוח שזה ככה, המציאות מתחילה להימחק לך מול העיניים. זה כמו תחשוב שיש בתוכנות מחשב, שיש לך כזה מחק וירטואלי, שאתה כאילו לא משנה מה ציירו שם, לא משנה כמה עבודה השקיעו, לא משנה מה היה שם בכלל, אתה לוקח מחק, מוחק, זה הופך להיות שקוף. אתה באמת בטוח. אם אתה באמת בטוח, אז תסבול. אתה אומר, ואם אני באמת בטוח, בטוח במה? אם אתה באמת בטוח שאתה חייב לרצות, אז אתה באמת בטוח שאתה חייב לסבול. אז אין שאלה, אז אתה לא יכול לא לרצות לא לסבול. אבל אני אומר לך שלא אכפת לי מה אתה מספר, אני יודע מה האמת. אני יודע שאתה לא בטוח. יש שאלה על זה. לא, אני עשה בטוח ב-90 אחרי הזמן. היה בקבוצה, שאלתי, אחרי הכל, אחרי כל ה... מה האמת בסוף? נכון? אנשים אמרו ככה, האמת היא כזאת, אבל אתה יודע מה האמת אחרי הכל? לא הבנתי לך את ההתפלפלות הזאת. הייתה שאלה, אחרי כל השלוש נקודות, מה האמת האמיתית באמת? מה באמת האמת בסוף? מה האמת? יש בחירה או אין בחירה? אתה יודע, כי אפשר להתפלפל מכאן ועד החלל, להוכיח שיש, להוכיח שאין, להוכיח שטוב לפחד, להוכיח שרע לפחד. אפשר להסביר לך שלפחד זה הדבר הכי טוב שקרה לך, אפשר להסביר לך שלפחד זה הדבר הכי רע שקרה לך, אפשר להסביר לך שכל הטוב שיש לך בחיים זה בזכות הפחד, אפשר להסביר לך שכל הרע שיש לך בחיים זה בזכות הפחד.
אפשר להגיד לך בכלל להוכיח לך שאתה קיים, אפשר להוכיח לך שאתה לא קיים. אפשר, מלא אתם מכמה תודה חדשה אפשר, כל דבר אפשר לך, אבל מה האמת בסוף, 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 מה האמת אחרי כל ההוכחות האלה, מה האמת? אנשים התחילו בפלפולציות ובקשקושים ובעניינים. עכשיו אם אנשים היה להם שכל, אם בן אדם היה שואל את עצמו, למה אתה צוחק? ראיתי את זה. עכשיו, ולא, האמת היא ככה, האמת היא ככה. כי בסופו של דבר, אנשים אין להם הרבה שכל, אז הם אומרים, אוקיי, מה האמת היא? זאת האמת, הנה, מצאנו אותה, זאת האמת. כי הם לא קולטים שאפשר באותו מידה לעשות הפוך. אז מה האמת בסוף? מה? הנה עוד פעם, אין אמת. זאת האמת. אולי יש אמת. וזו האמת שאתה אומר, וזו האמת. אז אני אגיד לך מה האמת. וזו האמת יחסית. אבל אתה עוד לא שמעת מה האמת. אתה אבל עוד לא שמעת מה האמת. האמיתית. האמת, אמת אמיתית. אני אגיד לך מה היא. המוחלט. אני אגיד לך מה היא. שאם אתה תשאל את עצמך, באמת תשאל את עצמך, מה האמת? אתה לא תבין מה שאלת. ולא תבין כלום. כמו שאין שאלה. אתה לא תבין. לא תהיה שאלה. לא תהיה לך תשובה. הנה, האמת היא זה. השאלה תימחק מעצמה. השאלה מה האמת, היא מוחקת את השאלה מה האמת. מוחקת את עצמה. זאת אומרת, אם אתה שואל, אבל מה האמת בסוף? עכשיו למה, למה? עכשיו מה האמת? אחרי כל הסיפורים הקשקושים, אני בכלל בטוח שיש הבדל בין השלהן, אני אפילו בזה לא בטוח בכלל. אז איך אתה רצתי לתיאוריות ולתרחישים? אך אפילו בדבר הבסיסי ביותר, שיש הבדל בין יש להן, גם בזה אתה לא בטוח. אז איך אתה בכלל מתחיל להריץ תיאוריות? יש אלוהים, אין אלוהים, יש לי בחירה, אין לי בחירה. אפילו שיש הבדל בין יש להן, אתה לא יודע. יודע. אתה יודע? מה אתה יודע? מה האמת? זה גם יש להן. נכון, אבל השאלה מה האמת מוציא אותך חוצה ממה האמת הזאת. מה האמת נשען? עדיין במה? מה האמת זה יש? מה האמת? זה או זה? אני אומר לך, אני אומר לך, שכשאני שואל את עצמי באמת, מה האמת? לא, זה באופן יחסי, כי אני לא באמת שואל את עצמי האמת, אחרת, מי יודע מה היה אחרת. אבל באופן יחסי, כשאני שואל את עצמי מה האמת, אין לי שאלה, בשום נושא. לא משנה זה, באמת? נמחק את השאלה. לא משנה מה הבעיה, באמת. באמת, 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 באמת. באמת אסור, באמת לא טוב, באמת רע. באמת גרוע. זה נכון, זה נכון. אתה באמת יודע שזה רע. אתה באמת חושב שזה משנה. באמת רוצה. לא, לא משנה. אבל למה, למה? השאלה היא כמה באמת, אתה שואל את השאלה, האם זה באמת ככה. אם אתה באמת, בתחושה שלך, בתחושה אמיתית, אתה תשאל את עצמך, האם באמת אני אכפת לי למות? האם באמת אכפת לי שיפטרו אותי? מה זה משנה בכלל? אתה בכלל בטוח שיש הבדל בין פיתרו אותך, לא פיתרו אותך, אולי אתה עושה הזיה, אולי בכלל אין הבדל בין פיתרו אותי, לא פיתרו אותי, ואז נדמה לי שפיתרו אותי. מה זה משפט? יש לי רצונות, יש לי עבודה, יש לי קריירה, אבל אתה בטוח ב-100%, כן, אתה בטוח ב-100% שיש לך רצונות, אולי אין לך רצונות, אולי אתה בכלל לא קיים, אולי אין הבדל, אולי בכל מקרה, יש דברים בדיונים, אבל אתה... לפני זה קצת, כשאני מנסה לתרגל את זה, אז תוך כדי זה שאני בודק מה האמת, מה לא אומר, הרבה פעמים אני מוצא את עצמי שאני, טוב, עכשיו אני חייב לבחור, הבנתי, אני לא, אין הבדל באותו רגע, אבל מה אני עושה, אני חייב לבחור. אם הבנת שאין הבדל, לא יכול להיות שאתה שואל, אני חייב לבחור. זאת, אתה רוצה את האמת, זאת התשובה. נמצא עם אנשים, נמצא עם זה, חייב לעשות פעולה. תבחר את הימני תמיד. אני בוחר. אז תבחר, מה השאלה? אני בוחר, מה השאלה? זה בסדר, כאילו, זה חלק מה... יש פה פחד. לא, אני מרגיש פחד אם אני אמשיך. אבל הוא משהו בוחד, בכל מקרה. הוא בוחד. אני אגיד למה, לא, אני מרגיש פחד שאם אני אלך עם זה עד הסוף, אני לא יודע מה לבחור. אבל אם תלך עד הסוף, גם לא יהיה אכפת לך מה אתה בוחר. זה ההבדל. אם אתה תגיע למצב שמבחינתך באמת לא תדע אם אתה פה או שם, לא יכול להיות לך יותר שום דבר רע. אתה כבר לא אכפת לך, אני לא פה או שם. זה בכלל למה הוא מפחד שאולי גם לבחור. אבל... אבל יש בסיס כמו שאמרת, אליעד. נמצא עם העמדה, אני חייב לבחור. הבסיס הוא שהוא פה, הוא יודע שהוא פה. זה הבסיס, אבל איך הוא יכול להתנתק מזה? למה להתנתק מזה? אתה אומר, אני לא יודע, אולי אני... אני מסביר משהו פשוט, שאם הוא ילך עד הסוף,
ב-100%, אתה מפחד, אולי אני לא אבדיל בין השניהן, אבל עדיין כן יבדיל, ולכן אני לא יודע מה לעשות כי אני לא מבדיל, אבל אני אסבול כי אני כן מבדיל. בסדר, זה משהו אחר. אתה לא תדע מה לעשות כי אתה לא מבדיל, אבל אתה תסבול כי אתה כן מבדיל. כי אם אתה לא מבדיל באמת, אז מה אכפת לך מה קורה? אתה לא מבדיל למה, נכון? אתה לא רואה כלום, אז מה אכפת לך? אם אתה עיוור, אם אתה עיוור, אכפת לך איזה צבע החולצה? כי אתה באמת לא מבדיל. אם אתה אומר לו, אם אני אתעוור, אבל אני יהיה חשוב לי איזה צבע, ואני לא אבחר את הצבע הנכון, ואני רק אקלוט שזה לא הצבע הנכון. נכון? זאת אומרת, אתה בן אדם מפחד, אולי אני אהיה עיוור, ואז אני אהיה לי ריאה מטושטשת, דוגמה, אתה נגיד למה אתה מפחד לנסוע שתעייף, למה אתה מפחד לנסוע שתעייף, זאת אומרת, אולי אני לא אראה טוב, ואז אני אראה טוב מאוד שנכנסתי בעמוד. אוקיי, כי אם אתה באמת עייף גמור, זאת אומרת, גם אם אני אכנס בעמוד אני לא מרגיש מרוב שאני עייף, אתה מבין? אז לא אכפת לי. אני אומר, לא, אולי אחר כך אני אתעורר. אבל אם אתה עייף סופית טוטלי, זהו, שעכשיו אתה תרדם לנצח, אתה אומר, טוב, אז מה יכול להיות? אני בכל מקרה לא מבדיל. ולמה הוא צריך להגיע למצב כזה? הוא לא צריך. מה? אני אסביר, אני אסביר. רגע, מה אתה הבנת? אתה מוצא אותו ממשחק. נכון. רגע, שאתה, מה הבנת? הבנתי ש... פשוט אני מפחד להגיע לזה עד הסוף. וברגע שאני... לא, אתה מפחד להגיע לזה. למה אני עוצר את זה? למה אני עוצר את זה? כי אני פוחד להשתקע באמצע. אין לך לסוף מחפת, כן. מה יכול להיות? מה יכול להיות? גם אין לו ידע. עכשיו, למה כל הסיפור הזה חשוב? כי אם פעם אחת תצא מהמשחק, אז אתה תדע שהוא משחק. כל שאני יודע שהוא משחק, אולי אני לא אעזור. תצא את המשחק, יש. אולי אני לא אשפו לחלוטין שאני לא יודע להבין גם בחזרה שלי. עוד פעם. תראה, אם תצא מהמשחק ולא תחזור, לא יקרה כלום. אם אין משחק, אין משחק. אבל אני אומר לך שאתה תחזור ואני אחזור תקין או אני אחזור תקין? אני נראה לך תקין. אני אתה מבין את הבעיה? איך אתה חוזר? עם איזה פרופיל? הנה, יש. עם פרופיל 24 או 97? אני מסביר לך, זה סופר, תקשיב, שיש פה קיר. אם אתה חושב שיש פה קיר, זה אומר שאתה תחזור. למה? כי הקיר נוצר מכלום והוא לא נעלם, נכון? יש פה קיר כל הזמן, נכון? כדור הארץ קבוע רצוף. למרות שהוא עשוי מכלום, הוא בכל זאת קיים. זאת אומרת שגם אם תהפוך להיות כלום, עדיין תהיה קיים. ומה הוא עשוי? משהו. מה זה המשהו הזה? חומר. יש לו צורה? יש לו הפך? לצורה הזאת יש ממש הוא עשוי. לא משנה, ניכנס לזה בסוף תגיע לכלום. זה בסוף לצמצם אותו. זה שאלה אחרת. תבדוק במה הכל עשוי, בסוף תגיע לשתי ישויות שהם זמן למקום, צמצם אותם ויצאת החוצה. מה? המהות הראשונה אינה הדבר, אין הבדל וכו'. זה קורה בזה כלום. אני דבר, עצם זה שיש קיר, זה הוכחה שאתה תחזור לפה. כי למרות שזה כלום, אין זה קיים. אני מסביר עוד פעם, כרגע, אתה אומר לי שאם הוא יעשה את זה, הוא יצא במשחק. השאלה היא, כמה אתה ברצינות מרגיש איזה משחק? אם אני אחזור. כי אם אתה באמת חושב שזה משחק, אז מה הפחד שיצא במשחק? שיצא במשחק, זה כמו אתה אומר, כן, אבל אם זה, אז לא נשחק שש בש. לא, צריך שש בש. אתה באמת חושב שבמקרה הכי גרוע הוא לא ישחק שש בש? מה הדבר הכי גרוע שיכול לקרות לו אם הוא יצא למשחק? לא, אין משחק. ובאמת זה לא טוב, אז הוא לא ישחק. באמת, הדבר הכי גרוע שיכול לקרות הוא שהוא לא ישחק, ושאתה אומר, לא, זה ילך לו החיים, וילך לו זה, וילך לו זה. אה, אז אתה לא חושב שזה משחק. מה שאני בא להגיד, שרק אם אתה פורץ פנימה פעם אחת, רק אז אתה מסוגל לרצות משהו, ולדעת שאתה לא באמת רוצה אותו. תקשיב טוב טוב. בסופו של דבר, אתה רק חשבת ששחררו אותך. והוא רק חשב שלא תפסו אותו. בסופו של דבר יש לך אזיקים על הידיים תמיד. זה הרצונות שלך. הרצונות הם האזיקים. שאתה לא יכול לברוח מהם. אתה לא יכול לקחת קטר, לברוח. אתה במעצר בית שלא משנה איפה אתה זז בכדור הארץ,
אתה והרצון הולכים ביחד. הוא אומר לך, קום, שב, תרצה, תוכן, תקפוץ, תלך, תזוז, ימינה, שמאלה, קדימה, אחורה. ולא משנה מה תעשה, הוא ישב שם. לא משנה מה תעשה, לא משנה כמה כסף תיתן לו, הוא ימשיך לשבת לך על הווריד. תגיד לו, מה אתה רוצה? כסף כך. לא, אני רוצה משהו אחר, אבל רצית כסף, קיבלת, למה אתה רוצה עוד משהו? עוד משהו, טוב, מה אתה רוצה? זה כך. אפשר לנוח? עכשיו אני רוצה משהו אחר. טוב, אוקיי, אתה רוצה זוגיות? קח זוגיות. לא, לא רוצה, רוצה בלי זוגיות. מה יש לבן, מה יש לרצון הזה? מה שנותנים לו, לא מספיק לו. מה שאתה לא נותן לו, לא מספיק לו. אתה רוצה משהו, ברגע שאתה מקבל את זה, אתה תמיד רוצה משהו נוסף. עכשיו, זה האזיקים, זה כאילו אתה אזוק באזיק אלקטרוני בלב שלך לרצון. עכשיו, אני אומר לך, שאם אתה פעם אחת עושה את המסלול הזה עד הסוף, אתה מגיע למצב שאתה מסוגל להסתלבט על הרצון שלך. אתה יכול להגיד לו, תקשיב, אל תתפוס פה זה, כי אם אתה לא מוצא חן בעיניי, אני אשלח אותך לעזאזל. אני אחליט לך אם אתה תהיה קיים או לא. נכון, בוקר טוב, בוקר טוב, נעים, רצון, איך קוראים לך? רוצה כסף, אוקיי. בא לי אליך היום, אוקיי, בוא נלך לטייל. אבל תקשיב, אם אתה תעשה פה, אם אתה תתחזק, אני אשלח אותך. כאילו, אל תחשוב שאתה משהו יותר מדי. עכשיו, הדרך להגיע למצב שאת כל הפחדים הכי גדולים בעולם, אתה רואה אותם כמשחק, זה רק אם אתה פעם אחת מצליח להתעורר ולזכור, כשאתה חוזר לישון, לזכור שאתה ישן, שאתה ישן. עכשיו נגיד אתה בחלום. ישן, חולם חלום, ובחלום קורה לך משהו רע נגיד. עכשיו, אם היית בטוח ב-100% שזה חלום, גם אם היית פוחד, היית אומר, אם אני רוצה, אני בשנייה לוחץ בכפתור, אני מתעורר. מה אתה עשה לי? אם אני רוצה שנייה לחץ לי בכפתור, אני לא פה. אתה יכול להמשיך לרוץ. עכשיו, אתה יכול לשחק את המשחק, אבל אתה גם יודע שאתה יכול בשנייה אחת לקום, להתעורר. אתה יודע, אם אני רוצה, יש לי משהו, אני עושה להתעורר. כאילו יש כמו כפתור מילוט כזה. כמו נגיד במזוכיזם. לא משנה כמה מרביצים לך, אתה יודע שאם אתה אומר את המילה, הפסיקו. אתה זה כאילו בקונטרול, זה בשליטה. עכשיו, איך אתה יודע שאתה באמת במשחק, ואתה פעם אחת מצליח לפצח את הרצון הזה, מה יש מאחוריו? אם אתה לוקח רצון, ואתה אומר לו, תקשיב אתה עכשיו, אתה לא אכפת לי ממך, לא מעניין אותי, אני חייב להבין מאיפה באת לפה. לא מעניין אותי כלום, אני אבין מאיפה אתה באת לפה. אין, לא אכפת לי, אם אלוהים שלח אותך, אני רוצה לפגוש אותו, ללעם הוא שלח אותך. לא מעניתי כלום, ואם זה כי ככה אלוהים רצה, אני אתחקר את האלוהים הזה, אני אכנס לתוכו, למה הוא רצה את זה? אין דבר כזה ככה, תלך, תעשה קום בלי לדעת למה. מה זה קום? מה, אני כל יום, כל היום הולך אחר בצורה שלי, לא יודע מה אני רוצה אותה בכלל? אתה צריך שזה עזור לך, כאילו מה שאתה מדבר עכשיו? אז מה? מה זה מה? אתה הוא רוצה שאתה מדבר לעצמו ואתה מתנגח איתנו. נכון, אתה צודק, זה הרצון עצמו לך, נכון, אבל אני מסכים איתך, זה בעיה עוד יותר גדולה, שאתה גם רוצה רצונות וגם רוצה לא לרצות אותה. הבן אדם גם רוצה רצונות, וגם אני אומר לו, מה אתה רוצה? הוא אומר לך, אני רוצה להיפטר מהרצון שלו, אז תיפטר מהם, אבל לא, אני גם רוצה לרצות אותה. אני אומר לך שהדרך לצאת מהלופ, זה על ידי שאתה לוקח רצון, אחד, כלשהו, אני רוצה שהשאלה תהיה ככה ולא ככה. למה? למה? אבל עד הסוף, ואם זה כי ככה אלוהים החליט, אז אני רוצה לברר למה ככה אלוהים החליט. כי ככה המהות שלו. למה ככה המהות שלו? ואם אני לא אשאל ואני אשאל בהתבוננות שלי ותו לא בסדר? ואם אני לא אשאל את השאלות שאתה שואל, ואני אשאל ולהתבונן בתהליך. לא אדבר, לא אשאל למה. שאל עם זה. במה תתבונן? תתבונן בתהליך של הרצון. לא לבצע. מה זה אומר להתבונן? להיות כמו עד המתבונן ובמה הצד לרצונות שלי בתהליך שלי. הקטע, הקטע. אני שבלי לך פה אחרי. אתה אומר, לא, כן. אז מה, אני אגיד לך, בעיקרון זה עובד, אבל בלב אתה אומר, את מי אני מרמד? ופה מה שאתה מחוקר, אתה לא אומר את מי אתה מרמד? כי אתה יודע את מי אתה מרמד. אתה יודע מי מרמד, את מי מרמד, למה מרמד, ואיך אפשר לא לרמות. אם בן אדם אומר, טוב, אני, בוא נגיד שהכל חלום, בוא נהיה העד המתבונן, בוא נעשה כאילו אני לא פה.
לא, הכל זה דמיון, הכל זה דמיון. הלב יודע שזה לא, הוא לא, אתה לא באמת יודע שזה חלום. למה? כי אין לך את האופציה להפסיק אותו. עכשיו הבן אדם אומר זה חלום. עכשיו הוא חושב שהוא יכול להפסיק לחלום? אוקיי, אתה באמת חושב.